עורכת הדין טלי גוטליב, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. טוב, אני רוצה לחזור איתך לתחילת השבוע הזה, לאותו רעיון של גזית איתך, דברים שהוא אומר ברעיון הזה, ובעצם פתחו עליו את... את שערי התלונות, את שערי העדויות במקרה הזה. גבי גזית במרום שנותיו היה מספיק הוגן כלפי עצמו וכלפי השומעים שלו לומר שלפני שנים רבות, לפני שהיה שינוי תודעה ציבורי של איך מתחילים עם אישה, איך לא מתחילים עם אישה, יכול מאוד להיות שהיו נגדו את... זה לא הוצג, אני הייתי ברעיון. אני הייתי ברעיון הזה. ועכשיו אני רוצה להשמיע לך את הקטע המדובר, בוא נשמע אותו, הנה. אין לי ספק שקרוב היום שמישהי תספר עליי סיפור מלפני 45 שנה. אני מוכן לזה. זה לא תהיה אתמול, אני. אתמול, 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 אתמול בערב, בארוחת ערב, אמרתי לבני, היקון בני, כי אם אנחנו הגענו כבר לסיפורים מלפני 50-60 שנה, אז אני הבא בתור כנראה, כי אני מניח שלפני 50... אני מניח, אני אומר לך, תראה אם אני מתוודא עכשיו ברדיו, אני מניח שלפני 50 שנה ליטפתי את ישבנה של אישה. אני מניח שזה קרה. אז מתברר שלא רק מלפני 50 שנה עורכת הדין גוטליבין, אנחנו שומעים גם סיפורים מלפני 15 שנים, מלפני 10 שנים מהשנים האחרונות. אני רוצה לומר לך, אדון אמיר הנכבד, איתי אתה אולי לא תתחיל, כי בסדר, אני לא אתפלא. יש מצב שאיזה גבר מן דהוא יתחיל איתי, ושהוא ישדר לי איזה שדר שאני לא אקרא אותו נכון, ואולי אני אשדר לו איזה שדר שהוא לא יקרא אותו נכון. עורכת הדין גוטליב, ליטופים, ליטופים, טלי, ליטופים, אני לא רוצה להשתמש בכל מיני מילים שגזית תשתמש בהם, אבל ליטופים ונגיעות זה להתחיל עם בחורה? סליחה, באמת, ההתקוממות היא באמת מיותרת, כי כשאם אתה תזמין אותי אליך הביתה, הסיכוי שאני אבוא אגב קלוש, אל תתבאס, אבל נגיד אם מן דהוא יזמין אותי אליו הביתה, ואני אגיע אליו הביתה, והוא יבין מזה משהו כזה או אחר, לגיטימי שהוא יבין ולגיטימי שאני אחשוב אחרת. כי יש בין גבר לאישה שדרים נכונים וחוסר הבנה של שדרים. אבל לעניין גבי גזית, לא, לא, לכפות נשיקה בפה, כמו שנספר את דנה וייס, זה לא יחסים, זה לא יחסים כאלה. רק דקה, זה קטע מניח, רק דקה. איזה קטע זה? איזה קטע זה? מה, שאתה מגיע למצב כזה עם מישהי שעובדת איתך במקום העבודה? אתה חושב שאם אתה תתפוס צד, אתה תהיה מרעיון אובייקטיבי? כי אתה לא. אתה בעצם מניח לטובת הרעיון הזה שדנה וייס אומרת יותר אמת מגבי גזית. אני לא מניחה את הנחת העבודה שלך, כי גבי גזית שאני מכירה, אוקיי? ולא בגלל דעותיו הפוליטיות, כי אני הימנית בדעותיו. איזה אינטרס יש לדנה וייס, עיתונאית מצליחה, לצאת בדברים כאלה, נגד גבי גזית? אישה נשואה שיש לה משפחה, מה לבוא ולומר את הדברים האלה? ואיזה אינטרס יש לאושרת קוטלר לספר שלפני 25 שנה היא הייתה נשואה כשהיא לא הייתה נשואה? זה מאותו אינטרס של נשים שרוצות להגן ולעודד נשים אחרות לצאת ולספר את הסיפור שלהם. לא נשים שהן חזקות כמו דנה וכמו אושרת קוטלר, אלא נשים חלשות במקומות העבודה. תראה, אמיר, באמת צר לי. אני רוצה מאוד מאוד להעריך את השאלה שלך, ואני מאוד מאוד מקווה שאתה שואל אותה לצורך השאלה, ובשם זה אני אענה לך. אז בוא, אני אומר לך... כל השאלות שלי הם לצורך הרעיון ולצורך השאלה. אחלה, בסדר, החלטנו כבר שלא נצא. הנה, אתה יודע משהו? אם אני הייתי גבר ואתה אישה, וזה היה טיב השיח בינינו, היית טוען נגדי שאני מטרידה אותך, ואתה יודע משהו? ממש לא. איזה הטרדה יש בשיחה כזאת ברעיון? פלירטוטים בין אנשים הם לגיטימיים לגמרי, וצר לי שאנחנו סירסנו את השיח הספונטני בין גבר ואישה. אבל בוא, אני אומר לך כך. אל תניח הנחת עבודה שאישה דוברת אמת יותר מגבר. לא מוכנה לקבל את זה. לא מכירה את דנה וייס, והיא לא יותר חזקה או פחות חזקה מגבי גזית. ממש לא, אז אני לא מניחה... אז מה את מצפה שנקבל את ההנחה של הצד שאת מייצגת כמשהו שהוא בסדר, שהורגים כאן את הרומנטיקה ושעושים דברים? אנשים לא מוטרדות. זה לא אני אומר, רק שנייה. באמת, אני רוצה להבין אותך. נשים לא מוטרדות. אני ראיתי כאן ושאלת את השאלה. נשים לא מוטרדות. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה מייצר הרעיון הזה? בוא, אני אגיד לך מה מייצר הרעש הזה. הרעש הזה מייצר פגיעה בנו, הנשים, אנחנו הפוגעות הגדולות ביותר בעצמנו, ולמה? איך את אומרת דבר כזה? בוא, אני אגיד לך משהו. כן. אני לא שייכת לסקטור ציבורי, אני מהשוק החופשי מגיעה. אני לצידם של גברים מוכשרים, טובים, אגונים, חכמים, שהאמינו בנשים. עד שהפכנו את עצמנו לפצצות זמן מתקתקות, נקמניות במקרה הטוב, אופרטוניסטיות במקרה הרע, ועוד הרבה מילים שאני יכולה לומר אותם לכאן, אבל אני רק מזכירה כאן. במשפט לסיום, ברשותך. אני מצפה מאיתנו לא להיות חברה נקמנית. אני מצפה מאיתנו לאפשר לנו להשתפר. אני מאמינה שגברים השתפרו שיפור אדיר במהלך השנים הללו. השיפור שלנו כחברה, לא, בזה נסיים. השיפור שלנו בחברה... רק רגע, השיפור הוא כזה, שגם כשבן אדם, אנחנו רוצים להטיח בו איזשהו התחה מלפני 15 שנה, בוא נזכור את פועלו של אדם על פני השנים. אני חושבת שגבי גזית הוא אובדן למאזינים שלו. הוא אדם שנלחם בכבודם של אנשים. אז גם בעניין הזה אנחנו חלוקים, אבל זו כבר סוגיה אחרת. אבל אני רוצה לומר שהשיפור שלנו כחברה זה גם להוציא מתוכנו אנשים שההתנהגות שלהם היא בעייתית, בטח ובטח, כי היא הופכת להיות חלילית. אני רק יותר אזכיר לך שחזקת החפות, אז אנחנו נסיים במשפט הבא. חזקת החפות עומדת לכולם. אבל כן, חזקת החפות עומדת לצד כולנו. עורכת הדין טלי גוטליב, תודה רבה לך, היה מעניין.